הכנה לשינה. הרבש, מאמר 68. סדר העבודה. כשאדם מאמין בטוב ועונג שישנו בלמעלה מהדעת, הוא בא לידי הרגשה בדעת להכיר את הרע שבו. כלומר, היות שהוא מאמין מה שהבורא משפיע כל כך טוב ועונג, והגם שהוא רואה את כל הטוב למעלה מהדעת, אז הוא בא לידי הכרה. היינו שהוא מרגיש בכל האיברים את כוח הרע שישנו בהמקבל לעצמו, שהוא המונע אותו מלקבל את הטוב. נמצא לפי זה האמונה שלמעלה מהדעת גורמת לו שירגיש בתוך הדעת את השונא שלו. מי הוא המפריע מלהגיע להטוב? וזהו קנה המידה שלו. כלומר, בשיעור שהוא מאמין למעלה מהדעת בהטוב והעונג, בשיעור זה הוא יכול לבוא לידי הרגשה בהכרת הרע. והרגשת הרע מביאה אחר כך לידי הרגשת הטוב והעונג. כי הכרת הרע בהרגשת האיברים גורמת שיתקן את הרע. והוא בעיקר על ידי תפילה. שיבקש מהשם שייתן את הכל בהשפעה המכונה דבקות, שעל ידי הכלים האלו תתגלה המטרה בהשגחה גלויה. כלומר, שלא צריכה להיות בהסתרה, מטעם שכבר יש כלים המוכשרים לקבל.